ערב טוב, גם אני מודה על ההזמנה. אמר חבר הכנסת דוקטור סווייד שהוא לא כלכלן, גם אני לא כלכלן, ורוב האנשים שמדברים על התקציב לא כלכלנים, וטוב שכך. לכלכלנים יש את התפקיד שלהם, אבל עדיין כדאי שחלק גדול מההחלטות יילקח גם על ידי מי שאינו כלכלן. אני אגיד שתי מילים לגבי מערכת הרווחה במדינת ישראל, כי צריך לשים את הדברים באיזושהי פרספקטיבה. מדינת ישראל היא מדינה סוציאליסטית. היא מדינה שיש בה מערכת רווחה, ויש בה מערכות רווחה טובות מאוד, ואם חסר משהו, המינון הוא שונה. אם מסתכלים על מערכת הבריאות, אם מסתכלים על מערכת הרווחה, אם מסתכלים על מערכת הקצבאות, הכל קיים. הכל קיים. רק ברמה שהיא כזאת, ויכול להיות שהיא צריכה להיות, לא יכול להיות, היא צריכה להיות ברמה יותר גבוהה, אם אנחנו רוצים להגיע לרמת ההוצאה במדינות, מדינות סקנדינביה, שהם האורים והתומים למי שרוצה להגיע למדינה באמת שהיא מדינה סוציאליסטית ולא קפיטליסטית. אבל חשוב לציין שהמערכות קיימות. מערכת הבריאות במדינת ישראל, שאני בא ממנה, היא מערכת שהרבה מדינות מתקנאות בה. אנחנו מקטרים, זה בסדר, זה התפקיד שלנו להיות יותר טובים, אבל המערכת הזאת היא מערכת שבאמת נותנת סל בריאות רחב מאוד ונותנת נגישות ברמה טובה מאוד, ויש לה את הבעיות שלה. יש אי שוויון, יש בעיות בפריפריה, פריפריה חברתית, פריפריה גיאוגרפית. זה לא שזה חסר בעיות, אבל כדאי לשים את זה באיזשהו קונטקסט. דבר שני, תקציב הביטוח לאומי הוא לא חלק מתקציב המדינה. אבל תקציב המוסד לביטוח לאומי הוא 70 מיליארד שקל. נאמר פה שתקציב הביטחון הוא בין 50 ל-60 מיליארד. אז במדינה שלנו, הביטחון הסוציאלי, אם בודקים את זה במושגים של כסף, הוא יותר חשוב מהביטחון בגבולות. צריך לזכור שהביטחון זה בלי ההקצבות מארצות הברית. כך שיש פה מערכת, ואני מדבר רק על מערכת הביטוח הלאומי. רווחה יש גם במשרד הרווחה ובמשרד הבריאות ובמשרד החינוך. לא מתייחס לכל זה. אני מדבר רק על תקציב הקצבאות של המוסד לביטוח לאומי. וצריך לזכור, התקציב של המוסד לביטוח לאומי, אנחנו לא קונים לא נוסעות מטוסים ולא צוללות גרעיניות, אז אין לנו סעיפי הוצאה ענקיים. סעיפי ההוצאה שלנו הם מ-150 שקל לקצבת ילדים ועד 3,500 שקל, פלוס מינוס. זאת אומרת, וכל הכסף הזה נכנס לחשבונות בנק של אזרחים. הוא לא הולך למנגנונים. זה כסף שנכנס לחשבונות בנק של אזרחים, אנחנו משלמים כל שנה סדר גודל של 35-37 מיליון תשלומים לחשבונות בנק של אזרחים. אז חשוב לדעת גם את ההיקפים וגם את המסגרת. ואני אגיד לכם שזה לא מספיק. זה לא בא להגיד שאנחנו נמצאים בגן עדן. אבל תאמינו לי, כשאתה גר במקום אחר, אתה פתאום רואה את היתרונות. כל אזרח ישראלי שחולה במחלה קשה בחוץ לארץ חוזר ארצה. כי הוא לא מצליח לעמוד שם בהוצאות שהביטוחים הכלכליים, שהביטוחים הבריאות מחייבים אותו. אז כמובן בכל הכללה יש יוצאים מן הכלל, אבל אנחנו רואים את זה כתופעה. אז זה לא קטסטרופה, זה לא גן עדן, אבל זה משהו סביר שצריך כל הזמן ללכת ולשפר אותו, ואני לא נכנס עכשיו, כי זה לא, אני לא מבין בזה, וגם אני בתוקף תפקידי לא רוצה להיכנס לחלוקת העוגה התקציבית בין ביטחון לבין רווחה לבין חינוך. זה לא דברים שאני בקיא בהם, אבל בכל אופן צריך לזכור שעדיין אנחנו מדינה שהביטחון הוא סעיף משמעותי בה, אפילו אם נמחק את כל הבזבוזים של מערכת הביטחון. אבל עדיין אנחנו צריכים ביטחון יותר מאשר מדינות סקנדינביה, אין מה לעשות. וזה אני חושב כל קצוות הקשת יסכימו. עכשיו מה התפקיד של המוסד לביטוח לאומי? לא רק לשלם גמלאות. המוסד לביטוח לאומי הוא למעשה המוסד שאחראי לביטחון הסוציאלי של תושבי מדינת ישראל. הוא המוסד שמביא לידי ביטוי את הערבות ההדדית שלנו כאזרחי המדינה.
ולכן אנחנו מאוד מעורבים גם בשלב של קביעת המדיניות, אבל שם אנחנו מעורבים כבעלי דעה, לא כקובעי הדעה בסופו של דבר. מי שקובע את הדעה זה חברי הכנסת. וצריך לזכור שהתפקיד המרכזי שלנו, מעבר לזה שאנחנו שותפים במדיניות, הוא להוציא את המדיניות הזאת לפועל ברמת שירות, שהיא רמת שירות גבוהה ונגישה לאזרחי המדינה. אבל היום אנחנו מדברים ברמת המדיניות, אז אני אגיד כמה דברים ברמת המדיניות. קודם כל צריך לזכור, חוק ביטוח לאומי הוא חוק קשיח. זאת אומרת, אם אני רוצה לשנות משהו, ויגידו לי פה חד הוריות ומזונות והבטחת הכנסה ונכסים של אוכלוסייה ערבית, יש מיליון בעיות. היכולת שלי כמנכ״ל המוסד לביטוח לאומי לקבל החלטות שמשנות את המדיניות היא בערך בין מינוס אחד לאפס. רוב הדברים או כל הדברים צריכים להיקבע בחוק המוסד לביטוח לאומי, זה חוק שנחקק בכנסת. ולכן חוק הביטוח לאומי זה חוק שמתעסקים בו המון בכנסת. המון. כי כל דבר הכי קטן צריך לשנות בחקיקה. בדברים שלפעמים הם אבסורדים. למשל, אני אתן דוגמה בשביל רק להדגים את האבסורד. אם אתה נכה ומגיע לך ניידות ומגיע לך רכב, אז אתה מקבל, אתה צריך להראות שיש לך רישיון נהיגה ושאתה יכול לנהוג ברכב. אתה לא יכול לנהוג ברכב, אתה מקבל קצבה תחליפית. אתה בכל אופן רוצה רכב, צריך שיהיה לך נהג מורשה. הנהג המורשה צריך שיגור בקרבת מקום. עכשיו, אין קרבת מקום בחוק. בחוק כתוב, הוא צריך לגור במרחק 500 מטר בקו אווירי מהנכה. אוקיי? עכשיו, מה אתם חושבים? שבא מישהו עם 550 מטר, מה הסמכות שלי או של הפקיד שיושב מולו? אפס. אז הפקיד הוא אטום, הוא בירוקרט, אין לו לב, הוא מתעלל, מה שאתם רק רוצים. רק לפקיד אין סמכות. אז עכשיו באנו לכנסת, וברוך השם, העלינו את זה ל-1,500 מטר. אבל יהיו גם 1,570 מטר, ויהיו גם 1,590 מטר. אבל לא נוכל לעשות את זה. זאת אומרת, אני מציג את זה רק להדגיש שהפעילות של המוסד לביטוח לאומי היא פעילות שאנחנו משפיעים על החקיקה שלה, אבל היא נובעת מהחקיקה. כמובן שהשירות לא תלוי בחקיקה, השירות תלוי בנו, איזה שירות אנחנו נותנים, איזה נגישות אנחנו נותנים, איזה רמה טכנולוגית אנחנו נותנים, שזה נושא בפני עצמו. מה שאני מאוד מנסה, שבמסגרת הזאת לפחות, אנחנו נעשה את הפעולה שנקראת מיצוי זכויות, אקטיבית. זאת אומרת, אנחנו לא רק נמצאים, ואם אתה חושב שמגיע לך, תבוא ותדרוש, אלא אנחנו אומרים, אנחנו נעזור לך למצות את מקסימום הזכויות, ואנחנו ננסה לחפש גם מי שלא ממצא זכויות. וככל שרמת הטכנולוגיה שלנו עולה, היכולת שלנו יותר גבוהה. למשל, עשינו סריקה של כל האלמנות במדינת ישראל, שלא מקבלות קצבת שערים, ולדעתנו הן זכאיות לזה. אז פנינו להם ישירות, ואמרנו להם, לפי הרישומים שלנו זה המצב, באו אלינו. אבל הסתבר שקבוצה גדולה מהם לא היינו צריכים לפנות אליה, כי אלה אלמנות צהל, שמקבלות את זה ממקום אחר, והן לא זכאיות לכפל. אבל לא חשוב, אני רק מצביע על המהלך הזה. אנחנו רוצים לעזור לאזרחים לקבל את הזכויות שלהם, בלי להשתמש בנפגעת, חלית, נפצעת. לא שהם לא עושים עבודה טובה, כי בדרך אתה משאיר שם 30% ממה שמגיע לך. אז בוא תקבל את 100%. אז תבוא אלינו קודם. אתה לא בטוח בנו, פתחנו פה באזור חיפה, על ידי חברה פרטית, משהו שנקרא יד מכוונת. אתה בא ואתה מקבל את כל השירות ללא תשלום, בכדי שתוכל למצות את מקסימום הזכויות שמגיע לך. תמיד, זה קשור לוועדות רפואיות. אנחנו בתוך הסניפים רוצים עכשיו לשים, הפקידים שלנו נקראים בשם המלהיב פקידי תביעות. אז אנחנו רוצים שבכל סניף יהיה גם פקיד זכויות. שאתה תבוא ותגיד לו, הנה אני
יעקב לוי, מה מגיע לי? אז אני אתן לך ימינה, אתן לך שמאלה. היום השקנו באתר האינטרנט שלנו אתר למיצוי זכויות, שבו אתה יכול, יש לך כל מיני שאלות, יש כל מיני טיפים. אז מישהו אמר לי, מה, תגיד, הביטוח לאומי עוזר לנו לסדר את הביטוח הלאומי? אז התשובה לא. לא רוצה שיסדרו אותי. אני רוצה שמי שמגיע לא יקבל. לנו אין בעלי מניות, נהוג היום ככה להשמיץ את הטייקונים, אין לנו בעלי מניות טייקונים. בעלי המניות שלנו יושבים פה. בעלי המניות שלנו הם אלה, ולכן חשוב לנו, אין לי למי להראות שורה תחתונה, אין לי שום, אין לי מגבלה תקציבית. מה זאת אומרת? לא אומרים לי בהתחלת השנה, היום דנים בתקציב המדינה, נניח שבסוף יגידו לשר החינוך, יש לך תקציב של 20 מיליארד שקל, איתו אתה צריך להסתדר. לי לא אומרים את זה. אני את התקציב לשנת 2013 אדע בסוף השנה, כי אני עובד על הזכויות שלכם. אם יש לך זכות, אני לא אגיד לך אף פעם, נגמר לי הכסף, התקציב לא אושר, זה לקראת שנת התקציב, תבוא בשבוע הבא. אין לנו את אוצר המילים האלה. ולכן הזכויות מביטוח לאומי הן זכויות בלתי מותנות בתקציב. הן מותנות בזכות, והן מותנות ביכולת שלך לממש את הזכות. אבל הן לא מותנות בתקציב. אוקיי, אז אלה רק דוגמאות מהפעילות שאנחנו מתעסקים בה. עכשיו בואו נדבר רגע על תקציב המדינה. ואני רוצה להתחיל דווקא בעקרות הבית. תראו, עקרות הבית תלוי באיזה נקודת זמן מסתכלים עליהם. קודם כל, העמדה הכתובה של המוסד לביטוח לאומי הייתה שבנקודת הזמן הזאת לא צריכים להטיל מס על עקרות הבית. כי זה היה מגביר את העוני בעוד כמה מאות שקלים לחודש, שלא חשבנו שזה הזמן. אבל תזכרו, כשמסתכלים על אותה עקרת בית שהיא מגיעה לקצבת זקנה, היא נפגעת. שלא יהיה אי הבנות. היא מקבלת פחות. המגדרים. היא מקבלת פחות. זאת אומרת, הרעיון שהיא תשלם ביטוח לאומי, לא מס בריאות. מס בריאות היא משלם, היא מקבלת היום אותו דבר, גם אם היא תשלם מס בריאות וגם אם היא לא תשלם. אבל ביטוח לאומי, אם היא תשלם ביטוח לאומי, הזכויות שלה בגיל הזקנה יהיו יותר גבוהות. זה רק צריך לזכור את זה, ואני שם את זה רגע בצד. עכשיו, כשאנחנו מסתכלים על תקציב המדינה, על מה מסתכל המוסד לביטוח לאומי? מוסד לביטוח לאומי, משרד האוצר וחברי הכנסת והכלכלנים, מסתכלים על השורה התחתונה. קצבת ילדים חוסכים, 3 מיליארד, עקרות בית, 0.5 מיליארד, וכך הלאה וכך הלאה, מסכמים את המיליארדים, יוצא 40 מיליארד, יוצא מן הכלל. אנחנו מסתכלים על המשמעות החברתית. אנחנו מסתכלים מה זה עושה למשפחות מתחת לקו העוני, כמה זה מוסיף, כמה ילדים זה מוסיף מתחת לקו העוני, מה זה עושה לאי השוויון במדינה, איך כל העול הזה מתחלק בין העשירונים השונים, האם זה מתחלק באופן שווה, או אולי חס וחלילה העשירים משלמים יותר, או מה שבאמת בפועל קורה שהעניים משלמים יותר. את כל זה אנחנו שמים בצורה מסודרת, ושמים את זה על שולחן הממשלה וגם על שולחן הכנסת. בכדי שאף אחד לא יוכל להגיד בנקודת זמן מסוימת, לא ידענו שזאת המשמעות. אז יש משמעות כלכלית, אבל יש משמעות חברתית. ויש מקרו כלכלה, ויש מקרו חברה. ולכן צריך להביא את זה בחשבון, ולכן השינוי במעם, במס הכנסה, ובקצבאות הילדים, שלושת השינויים הגדולים האלה גרמו לזה שיש 40 אלף ילדים יותר שירדו מתחת לקו העוני בנוסף למי שקיים היום, 850 אלף ילדים כבר מתחת לקו העוני. זה מגדיל את מדד ג'יני, שהוא המדד לאי השוויון, בעוד שתי נקודות, וזה בוודאי גורם לאי צדק חלוקתי בין העשירונים השונים. כי העשירונים התחתונים משלמים את זה מתוך, אין להם הכנסה פנויה לחיסכון. זה מתוך החיים. ואלה הדברים שאנחנו שמנו אותם על השולחן. אז מה, בשביל שפה יהיה הרגשה טובה, אז אמרו שהעשירים לא יקבלו קצבאות ילדים. אוקיי? אז העשירים לא יקבלו קצבאות ילדים, אז זה יחסוך מה זה עשירים ומה זה ילדים.
זאת אומרת, הגדירו עשיר מי שמשתכר שנתית סדר גודל של 800 אלף שקל, בערך 55 אלף שקל לחודש, פחות או יותר. אז שנייה, א', כמה אנשים יש, ב', רוב האנשים האלה הם בגיל שלי, והילדים שלהם מתחת לגיל 18 הם לא רבים, אם לא היו להם שלושה סיבובים. ודבר שני, גם אם יש להם ילדים, אז יש להם ילד אחד או שניים. ולכן כשעשינו חשבון מה זה יעשה, זה יחסוך 15 מיליון שקל. בסדר? אבל מה זה שובר? זה שובר את האוניברסליות של הקצבאות. בקצבאות יש שני סוגי קצבאות. יש קצבאות אוניברסליות שכולם מקבלים, כי זה החוזה בינינו לבין האזרח שמשלם ביטוח לאומי כל ימי חייו. הוא מקבל קצבת לידה, הוא מקבל קצבת ילדים, הוא מקבל קצבת זקנה. לא תלוי אם הוא בריא, אם הוא חולה, אם הוא עשיר, אם הוא עני. וזה חלק מהותי בפילוסופיה של זה. אז בשביל 15 מיליון שקל לא הייתי שובר את זה. ורק אני רוצה שתבינו, אנחנו מדברים על חיסכון לתקציב הנוכחי, נכון? עכשיו ככה, העשירים האלה מתחילים, זה צריך להיות שנתי, אז אי אפשר עכשיו פתאום. אז זה לשנת 2014. עכשיו, מתי אני יודע מה הייתה הכנסתו של האזרח בשנת 2014? פחות או יותר, באמצע 2015. אז באמצע 2015, שזה שנתיים מהיום, אני אבוא לעשירים, ואני אגיד, אתם זוכרים ששילמתי לכם קצבת ילדים? תחזירו לי. זה בוודאי יציל את תקציב המדינה. מה זה יעשה? כמה זה יעלה לי לעשות את המהלך הזה? נראה לי שזה יעלה לי קצת יותר ממה שחוסכים. אוקיי. עכשיו, אז דיברנו גם על החיסכון הכלכלי וגם על המשמעות החברתית. אז אני אגיד מילה על היציבות הפיננסית. זאת אומרת, לכאורה, אומרים בואו נחסוך את קצבאות הילדים. נוריד את קצבאות הילדים. יש 3 מיליארד שקל? בעולם נורמלי, לוקחים את 3 מיליארד שקל האלה, שמים בחשבון הבנק של הביטוח לאומי, כחלק מהרזרבה שלו, לשלם לנו בעתיד את מה שצריך. לזה קוראים, כל חברת ביטוח ככה מתנהגת. אבל אז זה לא היה מעניין אף אחד. הם לא עשו את זה בשביל לחזק את היציבות הפיננסית של המוסד לביטוח לאומי. הם פשוט לוקחים את זה. ואין רעים וטובים, אני אומר, הם, אנחנו, תאמינו לי, זה בילד אין בתפקיד שאתה ממלא. ותקציב המדינה היום לא יודע להבדיל בין הביטוח לאומי לתקציב המדינה. ולכן כל מיני חסכונות שלכאורה אין להם שום דבר, וציין פה דוקטור סביסקי, אין להם קשר. אם חסכו קצבאות ילדים, צריכים להישאר אצלי. מה פתאום זה הולך לתקציב המדינה? אבל אם זה היה נשאר אצלי, זה לא מעניין. ולכן זה הולך לתקציב המדינה, ויש לנו מלחמה על זה. כי אנחנו עכשיו נפרסם בשבועות הקרובים את הדוח האקטוארי של המוסד לביטוח לאומי, ואם לא נעשה שום דבר, אז בעוד 40 שנה יהיה לנו קושי לשלם את מה שמשלמים היום. ולכן... לא. שנייה. ולכן אנחנו צריכים להתעסק גם ביציבות הפיננסית, והמוסד לביטוח לאומי זה אנחנו, זה לא איזה מוסד שם איפשהו בשחקים, זה אנחנו, זה אם יהיה כסף. אמרתי לכם, אנחנו משלמים סכומים קטנים לכל אזרחי מדינת ישראל. כל אחד בנקודת זמן אחרת. כל אחד בנקודת זמן אחרת. מה עוד חסר לי, וזה לסיום, מה שחסר לי זה חוק זכויות חברתיות. חוק יסוד שיביא לידי ביטוי את כל מה שאנחנו מדברים פה עכשיו. ומעבר לזה, חסר לי, במסגרת חוק, במסגרת החלטת ממשלה, לא משנה, יעדים חברתיים. העולם לא מסתכם ביעד האינפלציה וביעד הגירעון. יש עוד כמה יעדים שאפשר לשים. אני הייתי חבר בוועד המנהל של אור ירוק. עכשיו אני רופא אמון על הצלת חיי אדם, אני בא לישיבה הראשונה, והדבר הראשון שמציגים זה את יעד ההרוגים לשנה הבאה. אני חשבתי שאני מת. אבל בראייה מפוקחת, חוץ מהשם, שהשם הוא כמובן צריך להיות היעד להפחתת מספר ההרוגים,
אתה שם יד. אתה שם יד. אז תשימו יד להפחתת אי השוויון, לצמצום אי השוויון. תשימו יד להפחתת מספר העניים. וזה לא משנה, היד יכול להיות קטן, יכול להיות גדול. אני אמרתי, אני רוצה יד ארוך טווח ויעדים קצרי טווח. היעד הארוך טווח מבחינתי, שמדינת ישראל תכריז שהיא רוצה להיות בשני הפרמטרים שאמרתי, משפחות מתחת לקו העוני ואי השוויון, בעוד 10 שנים בממוצע ה-OECD. שם אני רוצה להיות. ואם נחליט את זה, משם נגזור. כי כשממשלה קובעת יעד, יש מספיק כלבי שמירה כמונו, שבודק שהם עומדים ביעדים האלה. ולכן הם לא קובעים את היעד. וכדי שלא, אפשר להצהיר כמה שרוצים. אבל אני פה בראש אחד, יחד עם שר הרווחה והשירותים החברתיים, אנחנו מנסים לקדם את הנושא הזה. הוא הקים צוות למלחמה בעוני, שיביא גם הצעות פרקטיות בכדי להתמודד עם זה. כך שהנושא הזה נמצא על סדר היום. הוא לא, אני לא יכול להגיד שהוא בראש סדר העדיפויות של הממשלה, אבל הוא בראש סדר העדיפויות שלנו כמוסד לביטוח לאומי, הוא בראש סדר העדיפויות של השר שאחראי עלינו ואחראי על המשרד לשירותים חברתיים, ואני מקווה שנוכל משהו לקדם גם בנושא הזה. תודה רבה. תודה רבה.